לטורי ברנד, שהוא מוצא לפילוסופיה בסנט לורנס קולג' בניו יורק, כלל בצלאל. והוא גם מנהל בוצה ראשי של יפו 23, מרכז התרבות והאמנות בירושלים. הוא עשה תערוכות רבות במוסדות ובגלריות בארץ ובחו"ל. הוא מומחה בפילוסופיה ואמנות עכשווית, אסתטיקה ותרבות פופולרית. הוא ערך את פילוסופיה בזמן טרור, דיאלוגים עם הברמאס ודריגה, ואת חיים חשופים, אמנות במצב חירום. ספרו אהבה ידע על חיי הפילוסופים מסוקרטס ועד דרידה יוצא בקרוב בהוצאת אוניברסיטת קולומביה בניו יורק. ובימים אלה הוא עובד על ספר חדש, עיצוב חיים, העוסק בתפר שמפריד ומחבר בין האמנות והיומיום. תודה לאה. שלום, תודה לאה. תודה מעיין שהזמנתם אותי ותודה שאתם פה. תודה לעומר שהגיע עכשיו. באמת? וואו. האמת היא שאני ממש מרגיש, איך אומרים, humbled. אני חושב שיש פה עוצרים הרבה יותר טובים ממני, באמת. קלי תומי, כמו מעיין אמיר, כמו להביר, כמו מרינה. מילנה, אז אני הולך לנסות משהו, אולי טיפה, אני לא יודע, אני הולך לנסות משהו מתוך הספר הבא שאני כותב, שנקרא באמת לייפסטייל, כלומר עיצוב חיים, לייפסטייל, אבל לייפסטייל במובן הכי עמוק של המילה הזאת, זאת אומרת, מקובל לחשוב על זה כקוסמטיקה או איזה מין, כן, משהו ש-treats appearances, כאילו מתייחס רק למראה של הדברים, אבל אני חושב על עיצוב חיים במובן הכי עמוק של זה, כלומר משהו שבאמת לוקח את החיים כחומר ומעצב אותו. כלומר, נגיד לחיים יש איזושהי סוג של צורה, צריך לגלות אותה, צריך לתת לה להיראות בכל מיני דרכים, ואז אפשר גם לנסות לשחק איתה. או יש לחיים הרבה צורות, יש כמה צורות, ולדעת את הצורת חיים של ההווה, את הצורת חיים שלנו היום, זה אחד מהדברים שאני רוצה להגיד שהעוצר עושה. עוצר צריך איכשהו, גם אומן דרך אגב, עוצר צריך איזשהו נגיעה, איזושהי תחושה לאיך החיים נראים עכשיו, מה הצורות חיים שלנו היום, מה הכי דחוף, כמו שהאנס אולריך אובריסט אומר כל הזמן, וגם אומר, מה הכי דחוף לעשות, ולתת לדבר הדחוף הזה של החיים, איזושהי צורה שיש לחיים להיראות, לתת לה להתבטא. אז אני בעצם עובד עם מודל של עוצרות לא מטריאלית, ככה זה נקרא הרצאה, עוצרות לא מטריאלית. לא מטריאלית בגלל שהחומר שעובדים בו זה החומר של החיים עצמם. זה לא מונע אובייקטים, זה לא שאי אפשר להתייחס לאובייקטים, אבל מתייחסים בעיקר לצורות החיים, ואם יש אובייקטים שמראים אותם, אז בסדר, אבל זה לא האובייקט שהוא העניין, זה החיים שהם העניין. היה מקובל בפעמים ברומנטיקה ואחר כך במודרניזם המוקדם לדבר על זיידגייסט, על רוח התקופה. שזה משהו קצת דומה למשהו שאני רוצה להגיד, כלומר לגלות את רוח התקופה, לתת לרוח התקופה להתבטא. גם רוח התקופה זה דבר אמורפי לחלוטין, זאת אומרת, איפה אתה רואה את רוח התקופה, איפה זה רוח התקופה, אז אין לאן להצביע. אז אחד הדברים שאני רוצה להגיד שאומנות יכולה לעשות, אומנות יכולה לתת רפרזנטציה, נגיד, קריסטלית כזאת, קונדנסט, כלומר, איזושהי רפרזנטציה מובחנת של רוח התקופה, והעוצר צריך לתת לדבר הזה להיראות, צריך לתת לרוח התקופה הזו להיראות. אז הלכתי אחורה, כתבתי את הדבר הזה בהתחלה באנגלית, הלכתי, וכשאתה כותב קורייטינג באנגלית, אז התוכנה של Word, MS Word, מייקרוסופט, מתקנת אותך. אתם ניסיתם את זה פעם? זה לא מתקבל. אין כזה דבר. אין, הפועל, כאילו, קורייטינג, אם אתם כותבים, קורייטר יש, אבל קורייטינג אין, אין כזה דבר. זה ישר הופך את זה לצ'יטינג, למשל. יש דברים מעניינים שקוראים שאתה עושה את זה. באייפון תעשו קורייטינג ותכתובו, I'm curating a show, משהו כזה נגיד, ואז זה צ'יטינג a show, או משהו כזה. זה ישר, do you understand this? וזה מעניין, כאילו, שזה לא קיים. בעצם, אז אם אתם חוקרים את האטימולוגיה של המילה curating או curator, זה בעצם בא מאיזשהו פועל לטיני עתיק שמשמעו סוג של priest, כהן, כן? איזה סוג של כומר. בעברית אפשר להגיד רועה, רועה צאן, shepherd. כן? סוג של שפרד כזה, אבל שפרד במובן היותר ספירטואלי של המילה הזה, זאת אומרת לא רואה את הצון, אבל רואה או דואג ל-cares for a spiritual advancement of the parish.
על ההתקדמות הרוחנית של הקהילה. זה מובן כזה עתיק שיש למילה הזו, וזה באמת, זה המקור של הדבר. זאת אומרת, אם עושים באנגלית, הם יכולים להגיד קורייטור, והם לפעמים מתקבלים לסוג של פריסט, כאילו, זה מין אחד מהדרגות שאתה מקבל בהיררכיה הכנסייתית. וזה פריסט כזה שהתפקיד שלו הוא יותר של פריש, כן? של קהילה מסוימת. והוא צריך לדאוג לקהילה הזו. אז he cares for the spiritual advancement of the parish. That's what the curator originally meant. אז בעברית רועה צאן או דברים כאלה, או כן, שפרד. יותר מאוחר, אם עושים קורייטור, אז מגלים שבאוקספורד דיקשנרי, למשל, הוא מתחיל לבטא את זה בתור מי שדואג לא רק לספיריטואל אדוונסמנט, אבל הוא דואג גם לכלי פולחן של הקהילה. הוא מתחיל להיות עוצר, במובן של עוצר של הכלים שידאגו לפולחן של הקהילה ולפולחן הספיריטואלי של הקהילה, אבל באיזשהו מקום הוא הופך להיות קיפר כזה, כן? מישהו ששומר על החפצים, במובן המאוד מאוד מטריאלי של המילה עכשיו פתאום, שומר על החפצים שבאמצעותם מקיימים את הפולחן. עוד יותר מאוחר, וזה כבר יותר קרוב לזמננו, אז קורייטור הופך להיות מישהו שעובד בחצר של המלך או של הכנסייה, והוא פשוט במטפים שם, והוא שומר על כל הדברים, על האוצרות, כן? עוצר במובן של אוצר, הוא שומר על האוצר. יש פה על לאצור, במובן של למצוא, לשמר, לאסוף, לכנס. בדיוק. זאת אומרת, כן. דווקא בעברית אין לנו בעיה, המושג הזה קיים גם בפועל וגם כשאתה רוצה. יהודים, תמיד זה מטריאלי. אין כזה דבר, הכל חומר. כן, בעברית עוצר זה ממש מאוד ברור שזה אוצר, והוא שומר על האוצר, אבל האם האוצר הוא מטריאלי או לא מטריאלי, זה חלק מהעניין. זאת אומרת, אם האוצר הוא דבר רוחני שצריך לשמור עליו, על העניין הרוחני צריך לשמור, או שצריך לשמור על חפצים, כן? פיזיים, אוצרות. על זה אני משחק, ואני חושב שיש שיפט כזה במובן של המילה מהאוצר הרוחני לאוצר המאוד מאוד חומרי. אז בעצם אני רוצה לחזור למודל של אוצרות, בוא נגיד, העתיק הזה, כן? האוצרות הרוחנית, הייתי אומר. אבל לעשות לה סוג של סקולריזציה, כלומר, לעשות לה חילון, כן? לא להתייחס למובן הדתי של הקהילה והדת והכנסייה או הנוצרות, כן? המובנים האלה שיש לאוצר, אלא לחשוב, מה אומר, אם אנחנו חושבים על האוצר, כן? בתור מישהו שדואג להתקדמות הרוחנית של הקהילה, כן? אבל לא בשום מובן דתי. איכשהו דואג לזה, כן? פשוט cares for, אכפת לו מזה, כן? יש לו איזה דאגה לדבר הזה, זה הפוקוס שלו. אז לחזור לכזה מודל, אז כשאני מדבר על עוצרות לא מטריאלית, משהו מזה נכנס פנימה. אז טוב, כולם מכירים את כל המודלים האלה של העוצרים, יש כל מיני, אז פה אני מפתח אותם קצת, מי שקיבל את ה... אני לא יודע אם כולם קיבלו את המאמר הזה, חלקם? אף אחד, רק את? רק הסטודנטים קיבלו את זה. אוקיי. אני מפתח כמה מודלים, אני לא יודע אם צריך לעבור על זה. זה למשל אחד מהעוצרים הראשונים, ז'וזף בונייר, מי שאתם רואים פה מאחורה, שהיה טרז'רר, כן? אז הוא אחראי בצרפת, בצרפתית גם אומרים קונסרבטור, כן? מישהו שמשמר, או קומיסר לפעמים, כמו שומר, כן? קומיסר, כמו שוטר, כמו שומר, יש לו איזה תפקיד כזה. הוא גם היה קומר שהפך להיות שומר על האוסף הראשון, זה היה האוסף שלו. זה היה מין קבינט כזה של Natural History, המודל הזה של שומר על הקבינטים האלה, על האוצרות של הטבע, אחר כך על האוצרות שמביאים מכל מיני קולוניות אחרות, והוא פשוט מציג אותם, הוא משמר אותם, הוא מציג אותם, דברים כאלה, זה התפקיד שלו. דבר מאוד מטריאלי, זה הדימוי של התערוכה הראשונה שהוא עשה של בונייר. פשוט באיזשהו ארמון, ואתם רואים את זה מוצא כמו איזו ספרייה או ארכיון או כן, מוזיאון טבע מוקדם כזה, קבינט אוף וונדר, כן, וינטר קבינט, הדבר הזה מאוד קיים שם, זה המודלים הראשונים שמתפתחים של אוצרות, כן, כשהם יוצאים מהכנסייה, אתם רואים אותו קומר לפני זה, ואז הוא הופך להיות עוצר ומציג את הדבר הזה. עד ל... כן, טוב, אתם מכירים את זה, גורסקי, 99 סנט, כן, הדבר, פשוט אוסף את כל החפצים האלה ומציג אותם, זה פשוט סופרמרקט כזה של דברים.
יש עוד מודל של אוצרות שאני חושב שהתפתח מתוך זה, שקשור לזה, והוא לפני המודל הלא מטריאלי, וזה זה גם גורסקי, זה הבורסה בשיקגו, עוד פעם, המון המון חומר, המון המון כסף, המון המון ארגון של יחסים בין אישיים, אבל חומריים מאוד. זה תכף. המודל השני הוא יותר מרקט אוריינטד, כן? כמו שגורסקי מעביר אותנו לתוך השוק, פשוט הוא, פתאום האוצר הופך להיות איזה מין ארביטרר, מגשר, כן? בין האוצר של המלך, האוצר שקיים בכל מיני סטשיס כאלה, בכל מיני כספות כאלה, והשוק. וזה מאוד מקובל היום, אוצר בתור איזה סוג של PR פרסן, כן? כאילו מישהו שמשווק משהו, בעצם משווק מה? משווק רעיונות, או משווק קבוצות אומנות, משווק אומנים מסוימים, משווק חפצים מסוימים, אתה באיזשהו מקום מוכר אותם לקהל, מפרשן אותם, מתרגם את הערך הגבוה הזה, הבלתי ניתן להבנה, מתרגם את זה למישהו שבאיזשהו אופן שאפשר להבין אותו. וזה אני חושב שזה מודל מקובל היום, זאת אומרת, עוצר כמישהו בעצם מוכר, אבל לא בדיוק מוכר חפצים, אלא מוכר את הרעיון, או מוכר את התערוכה, או מוכר קבוצת אומנות, או אומן מסוים, מוכר את החשיבות של הדבר הזה לקהל הרחב, כן, לאדיוטות. אני לא מדבר רק, זאת אומרת, זה לא רק ביקורתי מה שאני אומר, זה תפקיד מאוד חשוב, כל התפקידים האלה חשובים, למשל התפקיד הזה של המתרגם, כן, כי מישהו צריך לארגן את המידע ואת החומרים ומה שקורה, ובאמת להעביר אותם ממקום למקום, אז לפעמים גם לייבא רעיונות או לייבא אומנים או דברים שלא קיימים פה למשל נגיד בישראל, ולהביא אותם מחול ולהציג אותם לקהל, או הפוך, להביא דברים שקיימים בישראל ולהציג אותם החוצה. זאת לעשות את המלאכת אימפורט-אקספורט הזאת של רעיונות, ללכת עם המרכול, כן, עם איזו סחורה, בקרקרה של הסחורות, ללכת עם הסחורה הזאת ולהציג אותה כל פעם במקום אחר. לפתוח אותה ולהציג אותה ולהציג אותה בצורה חיובית, כמה שאפשר. זאת אומרת, להציג אותה בצורה שמוכרת אותם, את הרעיונות האלה, את החפצים האלה. ואפשר לעשות את זה יותר טוב, אפשר לעשות את זה פחות טוב. אני למשל חושב על בנימין שמדבר על מלאכת התרגום, The Task of the Translator, שזה מאמר ממש מקסים, ואם חושבים על האוצר כסוג של מתרגם, כן, בין תרבויות או בין ערך גבוה לשוק, לקהל, אז בנימין אומר משהו לגבי המתרגם, הוא אומר שהמתרגם צריך לשמור על הזרות בתוך מלאכת התרגום, זאת אומרת, הוא צריך לתרגם ככה שהזרות עדיין תהיה ברורה. כלומר, לא לתרגם בצורה מושלמת, בוא נגיד, ככה שאתה לא יודע שזה תרגום, אלא לתרגם באופן שהזרות של הדבר בשפה שאליה אתה מתרגם, תישמר. כלומר, משהו מהדבר הזה, שאומר, העולם האחר הזה, איכשהו יתבטא. זה מעניין אותי, זאת אומרת, לחשוב על... Do you understand Hebrew? מה? Okay, the task of the translator, you have to keep the foreignness of the thing that you translate in the target language, from the origin language. אז התרגום הזה, שיהיה איזשהו סוג של encounter, כן, בין הקהל למה שהוא צופה בו או למה שהוא חווה, שבתוך האנקאונטר הזה, הזרות של האנקאונטר תצא, זה קורבה, וזה נקרא the encounter. זה האנקאונטר בין קורבה עצמו, זה בחור עם הזקן הארוך, בתור הלך או מטייל, משוטט, לבין הגלריסט שלו בעצם, הג'ינג'י. הוא הגלריסט שלו והאסיסטנט, או לא יודע, נגיד נושא כלים של הגלריסט. באמת? גם אני רוצה. זה אינקאונטר, המפגש. אבל זה לא עובד? אוקיי, אני הייתי אומר שהאנקאונטר, maybe is not planned, but יש יותר באנקאונטר, יש את הזרות. כמו שבנימין מדבר על התרגום, כאילו אם אתה מייצר מפגש בין משהו למשהו אחר, כן, שתשמר את הזרות, שזה לא יעבור חלק, שזה יעבור. יש קונפרונטיישן. אולי, זה לא חייב להיות עם מתח, מי אמר את זה? זה לא חייב להיות עם מתח, כלומר, אתה יודע, כזה אגרסיבי. יש
חיכוך, כן? יש חיכוך או, או, או ניצוץ, משהו קורה שם. כי אם העברת את זה מאוד טוב, יותר מדי טוב, זה עבר חלק, עשית את התרגום הזה מושלם באיזשהו מובן, לא רואים שעשית את זה בכלל, לא, לא חוו מפגש. משהו נורא קל היה שם. אז צריך לייצר איזשהו סוג חיכוך. אז יש איזה מין דיאלקטיקה כזו בין להעביר, לתקשר כמה שאפשר יותר טוב, לבין לא להעביר, לא לתקשר, לייצר איזה מין בעיה. בדיוק, שתראה את זה, וממשיכים עם זה, יש נגיד כשעושים חיקוי, כאילו אם הולכים למימיקרי, כן, לחיקוי, כל מיני דברים, אומי בבא מדברת על זה הרבה, זה בפוסט-קולוניאליזם תיאורי כזה, אם יש לזה אספקטים פוליטיים, כשמחכים משהו אתה צריך להראות שאתה מחכה באותו זמן שאתה מחכה, כי אם חיכית בצורה מושלמת, אז לא, אז עשית, אז משהו בעייתי עבר פה, כן, אז נהפכת לאותו דבר שאותו אתה מחכה, אבל זה ממש מטריד. אומי בבא עובד את זה בתיאוריה פוסט-קולוניאליסטית, שאומרת שנגיד כשהאנגלים הגיעו להודו למשל, הם רצו שההודים יהיו כמו האנגלים. כן, אז הם העבירו את שיטת המשפט שלהם, ואת צורת הדיבור שלהם, ואת כל הארגון החברתי, את כל זה הם העבירו להודו. אז ההודים היו אמורים לחכות את האנגלים, כן, בעיה, במקור של באימפריה. אבל אם החיקוי היה יותר מדי טוב, זה היה מטריד. כי אז לא היית יודע שהוא הודי, כן? זאת אומרת, הוא באמת היה אנגלי, אז אתה לא יודע את ההבדל. אז חיקוי טוב זה חיקוי שאמור לשמר את ההבדל. להראות שאתה מנסה לחכות. אחר כך עוברים עם זה, בטלר עובדת עם זה בג'נדר תיאורי. איך הם נקראים? שעושים דרג קווין, זה, שעושים דרג, כן? שעושים דרג, דרג קינג, דרג קווין, שעושים דרג, אתה חייב להראות את החיקוי, אתה רואה דרג, אתה רואה בבירור שזה מישהו, שזה גבר שמנסה להיראות כמו אישה, אם באמת נראה כמו אישה זה כבר לא דרג. זה כבר משהו לא טוב קרה שם, אבל כל העניין הוא כזה שאתה רואה משהו שמנסה להיות משהו אחר באותו זמן שהוא לא מצליח, את כל ההבדל אתה רואה. אתה רואה מה הוא רוצה ומה הוא היה ואת ההבדל. אז משהו מזה, אז בוא נגיד עוצר כדרג קווין. או משהו שמייצר סוג של דרג שואו. כן? כאילו, בגדול, מייצר איזה מין במה כזו למלאכת העברה הזאת, שבאותו זמן שהיא נעשית, היא גם לא מצליחה. לא לגמרי מצליחה. משהו בתוך, אוקיי, אני רואה תרבות אחרת, אני רואה רעיון אחר, אני נפגש, אני יש אינקאונטר אמיתי, שיש בו מתח, או יש קונפליקט, או לפעמים גם יש בו סתם, זרות, יש בו איזה משהו של, לא עובד. אבל היא לא רוצה להצליח, זה משהו, לא מיידת את עצמה להצליח. זה תלוי, יש עוצרים שנורא רוצים לתקשר את כל הדבר הזה, כמה שיותר, כאילו לקהל הרחב, ואז אתה באמת הופך להיות פרומוטר, כן? PR person כזה, ממש רק מוכר. אז אני מנסה בתוך המודל הזה, לייצר איזשהו מקום לאוצרות מעניינת יותר, שזו זאת שעושה את זה באותו זמן שלא מצליחה לגמרי לעשות את זה, שמייצרת את המתח. זה סוג של אניגמה בעצם. כן, אבל איך אתה מעביר אניגמה? בלי שאתה מרחיק את הקהל, כאילו אומר להם, אוקיי, את זה אתם לא תבינו, זה אניגמה, זה גבוה, זה משהו שאתם לא יכולים להבין, כן? זה אוצר כזה שאני רק מבין אותו, המלך מבין, או הכנסייה יודעת, אבל אתם לא יכולים, אין לכם access לדבר הזה. לא, אתה פותח את זה. אתה פותח את זה בצורה שהם גם יבינו שהם לא הבינו את כל הדבר הזה, או שיש להם איזשהו מתח עם הדבר הזה, או שמשהו עדיין ניצוץ של משהו מעניין של זרות שמתרחש שם. איזה מפגש כזה. אוקיי, אז לייצר את המפגש, נגיד. זה מודל כזה. זה המפגש. זה מיכאל בורמנס, שזה טייק, כן, אתם רואים את הקשר, אני חושב, לא? זה טייק על התמונה המאוד מאוד מפורסמת הזו של קורבה, אבל פשוט פה משהו קרה, קודם כל האומן עובד, זה הוא, זה פורטרט שלו, והוא עומד לבד, אין יותר אפילו גלריסט ואין אסיסטנט לגלריסט, אין נושא כלים. מקל יש, כן, אבל השניים האחרים חסרים. והכלב. והטבע, הכל, כאילו נשאר לבד, נשאר בסטודיו לבד. אל מול, לא יודע מה.
אני קצת קופץ, כי אני לא חושב שיש לנו הרבה זמן, נכון? אין לנו הרבה זמן. מה נשאר? זה ממש מעט. טוב, זה גם אחת מהתמונות הכי ידועות, אני רוצה לעבוד דרכה קצת ון גוך, זה הנעליים, שכתבו עליהם הרבה, זאת אומרת, אתם קראתם את זה, נגיד, טוב, יש דרידה על זה, יש את היידיגר על זה, יש דרידה על זה, כן? ג'יימסון. מה? ג'יימסון, על כל החבר'ה האלה. מי עוד? גדמר? על הנעליים? מה שהיידיגר אמר לגבי הנעליים, ואז אני חושב שהוא מדבר על האומן או על האומנות, כן? מה תפקיד האומנות, אבל אפשר גם להרחיב מזה, תפקיד האוצר. הוא מדבר על איזה חשיפה של אמת. אמת זה אצל אצל היידיגר ואז גדמר, וגם אצל דרידה, זה לא להסתיר. הרעיון של היידיגר זה שהעולם בא מוסתר. הוא לא בא אמת, קודם כל, הוא בא לא חשוף. הוא בא לא ברור, לא מובחן, באיזשהו מקום לא נכון, מוסתר. אז האמת זה להסיר את ההסתרה, לנקות, להביא אל הפתוח. אין דרך לתרגם את זה טוב. To bring into the open. To exhibit. כן? To bring into the open, להביא אל הפתוח. מה? מה? להוציא לאור, לחשוף. כן, אבל הנתון, מה שבא ברגיל, לא חשוף. לא באור, בצל, מוסתר. אבל זה קשור גם, זאת אומרת, קודם כל מרקפיל, זה קשור לתודעה כוזבת, ובכלל התפקיד של אומנות כחשיפה או ייצוג של מציאות, זה קודם כל מגיע משם. כן, של אומנות, בדיוק. כן. של ון גוך, כן, זאת אומרת, מה שהוא אומר לגבי הנעליים של ון גוך, או, עדנה, הפסדת את הכל. מה שהוא אומר לגבי התפקיד של האומנות, ואנחנו יכולים לקחת את זה לגבי תפקיד האוצר גם, אז הוא אומר, נגיד, הנעליים האלה, הן חושפות משהו בחור השחור הזה של תוך הנעל, הן חושפות משהו מצורת החיים שאי אפשר להבין אותה, צורת החיים של, אצל היידיגר של העיקר, של העובד אדמה. זה איזשהו, נגיד, כמו אלה שאוספים את התפוחי אדמה, זה נגיד הנעליים שלהם. זה נראה קצת כמו תפוח אדמה, או נעליים של אוסף תפוח אדמה. אתה רואה את כל החיים שלהם, את הסבל, את התנועה, את הדברים שהצטברו שם על הנעליים. אתה רואה את צורת החיים שכביכול נכנסת שם לתוך החור השחור הזה וממלאת אותו. זה מה שהוא חושף. הוא חושף משהו מתוך האובייקט, הוא חושף צורת חיים שלמה, הוא חושף את החיים. מה הם, איך הם, צורות החיים. או כדיוקן עצמי, כן, אבל אין פה את הבן אדם. אני הלכתי, כאילו, אני הגעתי מזה, מה... זה, כן, שחסר. זה לבחור הבן. כן, בדיוק. אוקיי, אז להביא אל הפתוח. ומה שאומר שאמת היא סוג של פעולה אצל היידיגר ואחר כך גם כן. זאת אומרת, זה חשיפה. לעשות אמת זה לא רק לומר אמת. זה לא רק להציג את האמת, זה איזשהו אקט שאתה עושה על מנת לחשוף אותה, להביא אותה אל הפתוח. על ההבאה אל הפתוח זה עשיית אמת. להאיר את הסמוי. אז זהו, אז מפה אני מתחבר חזרה, זה קצת בקפיצה אולי, מפה אני מתחבר חזרה לרעיון של אוצרות בתור איזושהי פרקטיקה אי-מטריאלית שאמורה to care for, אין מילה לזה, to care for. לטפל, כן. לטפל, איך? להכיל. להכיל. לדאוג. כן, אבל זה אף פעם לא care, כאילו... To care for, זה לא חייב להיות כאילו מישהו לא, מישהו חולה, או מישהו לא בסדר, או משהו כזה, פשוט אכפת לך. לא יודע, אכפת, אבל גם אכפת זה לא כל כך טוב. To care for, curator cares, curator care. לחבר בין המילים האלה, שאכפת לו מצורות החיים של היום, שאיכשהו הוא דואג לדבר הזה, הוא דואג לצורת החיים, הוא מתייחס אליה. זה העניין שלו, העבודה היא עבודה... לאו דווקא רוחנית, אלא עבודה עם צורות ההווה, צורות החיים של ההווה, לחשוף אותם, כי הן אף פעם לא ברורות. אז ככה, במובן ההידגריאני הזה, זאת אומרת, זה לא בחשוף, צורת החיים שלנו, הרוח התקופה שלנו, אי אפשר לראות אותה.
אין איפה להסתכל עליה. אי אפשר להבין אותנו, זה עוטף אותנו, זה סביבנו. אז באיזשהו מקום לבטא אותה, להכיל אותה אולי, אולי לנתב אותה, to channel, כן? כאילו כמו מוזה כזאת, להביא אותה לכדי ביטוי, לחשוף, להעיר את הדבר הזה, לתת לו מקום, לאפשר אותו. אפילו צורת החיים לפעמים הן לא מאופשרות, כן? לפעמים הן סתומות או הן תקועות, אז לאפשר אותן. עכשיו, כשאני אומר את זה, לפעמים אנשים מתייחסים לזה ואומרים לי, אני מבטא ביקורת עכשיו, שאולי יש לכם, זה נורא פסיבי, הדבר הזה, מה שאתה מתאר, כן? זאת אומרת, מהמודל הנורא האקטיבי הזה של עוצר כ-PR, כמישהו שכאילו חושף או עוצר כשומר, עכשיו פתאום אתה מין כזה עוצר שלא עושה שום דבר. הדבר הזה הוא פסיבי, הוא דואג, אבל הוא מאפשר, הוא חושף קצת, כאילו, מין עוצר שלו, הוא לא עושה שום דבר. אז אני לא חושב ככה, במובנים של האקטיבי והפסיבי פה, אני לא חושב ככה, אני חושב שזה דבר מאוד מאוד מיוחד ומאוד מדויק ומאוד רגיש, שצריך לתת לצורת החיים להתבטא, לאפשר אותם, הדאגה הזאת היא לא hands off כזה, כאילו אני לא עושה שום דבר, היא מאוד מדויקת, פשוט האקט הוא לא ברור, זאת אומרת איזה אקט, אין פה אקט אחד, אין פה אסטרטגיה אחת, יש פה הרבה אסטרטגיות שונות שדרכן אתה מנסה לבטא את הצורת חיים הזו שעוטפת אותנו ואותה אנחנו לא רואים, או אליה אנחנו לא חשופים. אפשר להוסיף לדבר שזה גם לאשרר את המציאות? זה סוג של משהו שהרבונות יכולים לעשות? לאשרר? כן, לאשר אותה. To affirm, כאילו. אולי, אבל חלק מה שאני אומר זה שהמציאות, איך שהיא באה בנתון שלה, בעקבות היידיגר, תרידה, איך שהיא באה בנתון שלה, היא לא חשופה. אז לאשר אותה זה איזשהו אקט שפותח אותה, שמאפשר אותה קודם כל, ואז אולי מאשר אותה. להפך, אני חושבת שלאשר, זה לאשר את ההסתרה. אם אתה... בעקבות הדורנור, בעקבות הסקולה פרנסות, הרעיון היה לא לעשות אמנות אופרנטיבית שמאשרת את הקיים, אלא דווקא אמנות ששואלת אליה שהיא מטילה הספק. כן, לא, אבל הקיים פה... פרנס זה כאילו להסיר את המסווה שלה. כן. זה מה שהאמנות עושה. כן. כאילו, כן, אז לא, אני אומר... המילה לאשרי, אתם יודעים, כמעט בגלל דוח. אני יכול להיות שאת צודקת, אם חושבים על המציאות עצמה, היא לא באה במימד אחד, היא באה בכל המימדים שלה, עם ההסתרות וההבדלים והאי אפשרויות של הדברים שלא נמצאים פה, הם גם אלה איכשהו... אתה אפשר ולאשרר את האפשרות מופיעה ברמה הראשונית. אז זה לא, בטוח, אז בזה את צודקת. שמה שאתה רוצה להגיד זה כאילו, לא אמורה לאשרר, אלא אמורה להסיר את האישור דווקא. להסיר את המעטה הפוזיטיבי, המרגיע, המשלה, ולחשוף איזשהו פאזה פנימית שהיא הרבה יותר חרדה. כן, אני מסכים. מה? היא נתנה את המשפט, אוקיי, תודה רבה.